זה יום קשה. מחבל נתעב רצח בדם קר 3 מאזרחינו בגשר אלנבי. אני שולח בשם הממשלה ובשמי תנחומים למשפחות הנרצחים. אנחנו מוקפים באידיאולוגיה רצחנית שמובלת על ידי ציר הרשע של איראן. בימים האחרונים מחבלים נתעבים רצחו 6 מחטופינו בדם קר ו3 משוטרי משטרת ישראל. הרוצחים אינם מבחינים בינינו. הם רוצים לרצוח את כולנו, עד האחרון שבינינו. ימין ושמאל, חילונים ודתיים, יהודים ולא יהודים. מה שמונע את השמדת עמנו כבימים עברו הוא עוצמתה של מדינת ישראל וכוחו של צבא ההגנה לישראל.